חידוש שעלה לי בסייעתא דשמיא, תראו כמה הוא אמיתי. אני שאלתי שאלה גדולה. כתוב שכשעם ישראל הגיעו לים סוף, המים להם חומה ממינם ומשמאלם, כתוב חומה, חמקתי. חמקתי. מה זה חמה? מה מידת הדין לקדוש ברוך הוא? בואי, יש חמה, יש כעס, מה קרה? למה יובדו אלו מפני אלו? את המצרים את המטביע, ואת עם ישראל, וואלה, אתה מעביר. מה נשתנה? הקו הזה מהקו הזה? למה? למה בקו הזה שעוברים כולם נטבעים באלה עוברים? מה קרה? עלינו עובדי עבודה זרה, ועלינו עובדי עבודה זרה. ואם לאלה מגיע תביעה, גם לאלה מגיע תביעה. שאלה קשה מאוד. מה אומר המדרש? אומר המדרש, ויעבור עלייך, וירחץ מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. מה זה אומר? כתוב שבפסוק שמה, ואבוא אלייך ונעיתך עת דודים, ואת עירום ועירייה. מה זה עירום ועירייה? הרומים מן המצוות. איך אני אגל אתכם? איך אני אגל אתכם? אין לי במה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו שתי מצוות. דם פסח, דמייך, שתי דמים. דם פסח, קורבן פסח, שאותו היה צריך לשחוט ולקחת את הדם ולשים על המזוזות של הבית, ודם המילה. תעשו ברית מילה. שתי הדמים הללו, בזכות שלהם אני אעביר אתכם את הים. זאת אומרת, במילים אחרות, מה שעונה הקדוש ברוך הוא למידת הדין, בואי נה, אלה מעולים ועשו קורבן פסח, אלה לא. אלה עובדים לפסל הזה שקוראים לו כבש, ואלה גם עבדו פעם, אבל הם שחטו אותו. משחו, קחו לכם צון ושחטו הפסח. מה אומר רשי? משחו, קחו, משחו ידיכם מעבודה זרה ושחטו הפסח. זאת אומרת, עם ישראל שחט את העבודה זרה הזאת שהוא עבד אותה פעם. לקח את הדם, משך, שם על המזוזות. ואחר כך, ועשו ברית מילה. שתי מצוות, בזכותם עברנו את הים. ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. ואני הקטן עמדתי ושאלתי. אחי, אין לו לקדוש ברוך הוא מספיק מצוות לצוות אותנו מצווה אחרת כדי שנצא בהם ממצרים? צריך אחרי זה זכות בשביל לצאת, להגיד, שמה, אלה שונים מאלה, אלה הם לא עושים כלום, הם לא עושים. זה מה שמצא הקדוש ברוך הוא לנכון, לתת לנו דם פסח, דם מילה, תגיד, תניחו תפילין. תגיד, שימו ציצית. מה הבעיה? תגיד, אני יודע מה, תאכלו מצה. לא יודע מה, מה חסר מצוות? יש חסרים מצוות בתורה? עשו איזה מצווה, יאללה, הביתה. אלא מהי? מה המיוחד? שאלתי את עצמי, מה המיוחד בשתי המצוות הללו? רבותיי, בשתי המצוות הללו רמז עצום רצה הקדוש ברוך הוא לרמוז למידת הדין. אתם יודעים מה הרמז? הרי יהודי וגוי, בחיצוניות שלהם נראים אותו דבר. זה יש לו אף. זה אחד הטענות של חילונים, הרבה פעמים שלא יודעים מה זה תורה מסכנים. אבא, מה, הוא לא בן אדם, למה לא התחתן איתו אבא? מה אתה רוצה ממנו? מה קרה אבא? אני הבת שלך, אני בן אדם, זה... אני יודע מה, האריתראי הזה, האינדיאני הזה, הרוסי הזה, לא יודע מה הביאה מבחוץ, מאיזה פח אשפה היא מצאה שם. מה ההבדל? אני בן אדם, הוא בן אדם. הוא יש לו אף, אני יש לי אף. מה הוא שונה? איי, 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 רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. דם יש לכולנו, נכון? לכולנו יש דם. רואים אותו? לא רואים אותו. יש לי ולך אותו דם? לא. רבותיי, הדם היום שחסר לו דם, צריך לבדוק אם יש דם מתאים לתת לו. מה לא, זה דם? זה לא אותו דם. הפנימיות, רבותיי, בכיסוי שלה יש מישהו אחר. אתה מסביר לאנשים, תשמע, יש נשמה. נשמה, לגוי אין נשמה. למה אתה מתבלבל? מה אתה מבלבל את המוח? למה? לכולנו יש אותו DNA, אותו סוג דם, אותו דבר, שונה בשונה. כמו שאתה מבין שבגוף יכול להיות שוני, בפנימיות יש שוני. ברולם רצה להסביר, דעו לכם, דמי חיי, דם זה משהו פנימי. בפנימיות היהודי שונה מהגוי. כמו שאתה רואה שיש שינוי בפנימיות בין דם לדם, יש שינוי גם בפנימיות שלו. זה נפש בהמית וזה נשמה. אותו דבר גם, בדמי חיים, מה זה השני? זה ברית מילה. רבותיי, מי שראה פעם תינוק לא מהול, איך זה נראה? מזעזע, אה? ראיתם מה קורה שפתאום חותכים את העורלה, מרימים את העורלה, מכניסים את המגן, חותכים, ופאק, מגלים את ההתרה. וואו!
מה מגלים בפנים? יהודי. בכיסוי אתה צודק, זה נראה אותו דבר. בפנימיות יש משהו אחר. זה נראה אורלה, בפנים יש יהודי. בפנים יש עטרה. עטרה זה כתר, זה יהודי, זה עבד השם. רצה הקדוש ברוך הוא להראות למידת הדין. נכון, בחיצוניות אתה יכול להגיד לי, הללו עובדי עבודה זרה. אבל בפנימיות שלהם הם אחרת.